המצלמה, כשאתה מסתכל במצלמה, אתה כמו... יש שם חור כזה שהוא כמו אינסוף. וזה בעצם כמו ההדשה של העין של בן אדם אחר. אתה מסתכל לאינסופיות של בן אדם אחר שמסתכל עליך עכשיו. יש איזשהו חיבור שיכול להיות דרך המצלמה, וזה מדהים מה קורה כשאתה שם אנשים מול המצלמה. למי הם מדברים? ומה קורה כשאתה אומר להם, תדברו לעצמכם בעתיד. אנשים מתחילים לבכות. זאת אומרת, יש איזשהו קסם שהמצלמה נותנת לנו איזשהו פריים של הרגע, ואנחנו יכולים לבחור איזה רגע אנחנו רוצים ליצור, אנחנו יכולים להסתכל עליו בעתיד. יש כל כך הרבה אלמנטים של העצמה שאפשר להשתמש בכלי הזה.